היי, תושבי נתניה, רוצים לדווח על בעיה, מפגע, או אפילו הצעה לשיפור תנאי העיר, אבל לא בטוחים לאן תתגלגל הפנייה שלכם? זה הזמן להכיר את המוקד העירוני שלנו. עומד לרשותכם 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, בכל ימות השנה. ניתן לפנות אלינו בכל נושא באמצעות טלפון, וואטסאפ, פייסבוק, אפליקציה, או בטופס פנייה מקוון באתר העירייה. בין אם מדובר בקבלת והנגשת מידע, ובין אם בבעיה הדורשת טיפול והתייחסות, הפנייה שלכם תגיע ישירות אל נציגי השירות האדיבים שלנו, שיערכו תשאול מלא וידעו לנתב את הפנייה שלכם ליחידה המתאימה לטיפול מיטבי. במקרה הצורך, הפנייה גם תנותב לעובד היחידה הנמצא בשטח. לאחר שטיפל בבעיה, העובד יצלם תמונה לשיקוף המצב ויעביר אותה חזרה ליחידת הבקרה במוקד כדי לוודא שהפנייה אכן טופלה באופן מיטבי. במקרה הצורך, יגיע בקר שטח למקום ורק לאחר מכן תאושר סגירת הפנייה. בתום הטיפול בפנייה, תשלח הודעת SMS המציינת כי פנייתכם נסגרה וטופלה על ידי היחידה הרלוונטית. במקרים מסוימים, נציג היחידה אף ייצור עמכם קשר על מנת לוודא את שביעות רצונכם. נשמח גם להקל עליכם בקבלת מידע בזמן אמת, בין אם אתם תושבי העיר או רק אורחים לרגע ובאתם לקייף. התקשרו 106, המוקד העירוני נתניה, כאן לשירותכם בכל נושא ובכל שעה.